בכל מקום שבו נביט יש פחד מלחמה, כולם רצים טילים נופלים, תותחים מכוונים, ואנחנו מחפשים תקווה. משרתים לביטחון, העולם בסכנה, החיים מטורפים ואנחנו עמוסים, זקוקים לטיפת נחמה. צריך להילחם בנשק חם, חרב לא נוכל לנצח, יום יבוא נשב לבטח, זה הכל עניין של אמונה. נפתח פה ולא נפחד, לא כי אנחנו לא לבד, בואו ונחזיק ידיים ונרד על הברכיים ונקרא לאדוני אחד. כמה כבר אפשר לסבור?